Adonai Hatzlichana. Ispira se do kurde brite ali za ovo Udora do nakito kilo na mazo Udora do nakito kilo na mazo זה הכיסא של אליהו הנביא זכרותו שום מלמדי ויתגולה במילות המצוות על חברתך גם עושה שלום השם ייתן לכל אחד ואחד משל רבי יכולנו תורא לברכה יש שלום בארצנו בזרת שם שחיילי צוות שיחדו לשלום לביתם בריאים ושלמים בזרת שם השם יבטל מכל עם ישראל כל זה קשור וגזרות וגזרות ונשעות ונחמות ידינו של עם ישראל יהיה על עליונה וידיהם של האויבים על התחתונה וכן יהיה רצון ונאמר מחר עוד סנדה. Vale, vale, vale.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על המילה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה קודש על כן בשכר זו אין חי חלקנו צורנו צורה להציל את ידים זה והקודש הראינו משחד למען בריתו אשר שם בבשרנו ברוך אתה אדוני קורא את הברית אלו אלו ולא אבותינו קיים את הילד את בני הזה לי ולאמו ויקרא שמו בישראל אייל יוסף בן שמואל אייל יוסף אייל יוסף אשמח אביר אביר נרבית הגן ולתך ונמר ויבוא עליי ברם בוססת בדמייך ואומר לך בדמייך חיי ואומר לך בדמייך חיי ונמר זכר לעולם בריתו דבר ציווה לאלף דור אשר ברד את אברהם ושבועתו לישחק ויעמידה על יעקב בחוף ישראל ברית עולם הודו לגנג איתו כי לעולם חסדו אייל יוסף זה הקטן השם יגדלהו כשם שנכנס לברית כך ייכנס לתורה ולמצוות ולחופה ולמעשים טובים ויקיים בו מקרא שכתוב ישימך אלוהים כאפרים ופים לשם וכן יהיה רצון ונאמר שיר המעלות אשרי כל ירד אדוני העולה בדרכיו יגיע כפיך כי תוכל אשריך וטוב לך אשתך כגפן פוריה ביד כזי ביתך בניך כשתילי זיתים סביב לשולחנך הנה כי כן יבורך גבר ירא אדוני יברך אתך אדוני מציון קורא בטור ירושלים כל מחייך שרתש בעתם ורחמתם תמרם בעלמא ויאמרו אמן יש הנמה רבה מן שמריה חיים וסבא ושועה ונחמה ושסבא ורפואה ואולה ושיחה ורפואה ולמה ועשרה לנו ולכל עמו אצלם
ברחמו אמן. יעשה שלום לרומם וברחמו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל אמן. את הילד לברך את אייל יוסף לברך אותו יברך אדוני בשמונך יאיר אדוני פונו אליך ביוחניך ושא אדוני פונו ביוחניך וישם לך שלום ושם ישמיע בזמני בכלל אמר או הגולה מתגרה יברד הנערים ואיך על הבאה ישם ישמיד אמר הום וזו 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 וידעו למחר הארץ בני ספורו ואיש עשו ואירבו ויעצמו במאוד מותים לארץ אור לך אורו לך אורו לך כמעט לך וישם אדוני שמוצא אתך ואיך מהתור עד אלו מה אתם עושים אותו Невеста будет.